אוקיי, אז מה הולך חברים יקרים? בסרטון של היום אני הולך להסביר לכם איך משיגים גליידר, פיקק, צבע לנשקים ואימוג'י שקשורים לסקין הטייסת האגדית. אז שימו לב חברים יקרים, אם נגיע בסרטון ל-2000 לייקים אני אעלה לכם גם חלק שני ושלישי כדי בעצם שתשיגו את זה, וככל שאני אראה שאנשים עכשיו נרשמים לערוץ עם פעמון, נותנים בלייק ובאמת הולכים לאייטם שופ ותומכים עם הקוד MTI, אני מעלה לכם עוד חלקים. אז בואו נסביר לכם בעצם איך זה הולך להיות, וזה באמת קל, שווה לכם לצפות. אז בואו נתחיל. אז בואו נסביר לכם את המשימות הראשונות, ואני רוצה להגיד לכם שזה באמת קל ופשוט. אז מה שצריך לעשות זה ללחוץ כאן על הקטגוריה הזאת, ופה למעלה יש לכם את הקטגוריה שנקראת ריבוט רלי. שימו לב חברים יקרים, מה שאתם רואים פה זה בעצם פשוט ביותר, שלחצנו על זה תראו כבר מה מופיע לי. אתם רואים? כל התפריט הזה, וזה בעצם אנשים שיכולים לשחק איתכם בריבוט ואלי. אז עכשיו אתם שואלים מי אפשר לשחק, קודם כל שתלחצו על זה, זה יראה לכם את כל האנשים האלה בסימן כזה, ובעצם כל אלה אתם יכולים לשחק איתם. זה אנשים שלא שיחקו ב-30 ימים האחרונים שקדמו לפרק 4, בעצם לעונה הזאתי, בעצם יותר משעתיים. מי ששחק פחות משעתיים אתם יכולים לשחק איתו ויופיע לכם כאן. או שימו לב, שחקנים חדשים, אתם יכולים גם עם שחקנים חדשים, ושתיכם מקבלים בעצם את הפרסים, זה ממש קל. אז מה שאתם צריכים לעשות כדי להרוויח את האימוג'י זה ללחוץ נגיד על החבר הזה ולעשות rally them back, וכמובן מופיע לכם הקישור הזה שאני ארשום לכם גם אותו בתגובה המוצמדת, ובעצם אתם צריכים לתת את הקישור הזה לחבר שלכם, ואתם עושים פשוט סקן, אתם פותחים את המצלמה בטלפון שלכם ואתם מכוונים על זה, ואז זה פותח לכם את האתר, ואתם תצטרכו להיכנס עם השם משתמש וסיסמה וגם חבר שלכם לדבר הזה, ואז הוא בפנים. אתם יכולים בין 1 ל-3 חברים שישחקו איתכם, זה באמת פשוט, ושתעשו סקי אתם פשוט תזכו בפרס הראשון שהוא כמובן האימוג'י הזה. שימו לב, 100 נקודות אתם מרוויחים את הצבע הנשקים, 150 נקודות אתם מרוויחים את הפיקקס הנדיר הזה, ו-200 נקודות אתם מרוויחים את הגליידר המטורף הזה. אז בואו נסביר לכם את כל המשך המשימות. אז המשימות הבאות זה 10 נקודות, 20 ו-30 נקודות, זה הכל 60 נקודות, וזה משימות יומיות. יש לכם 22 שעות לעשות את זה, זה מה שמראה לי עכשיו, ומהם אתם בעצם תרוויחו 60 נקודות, שהם כבר אתם תרוויחו את הצבע לנשקים. ובואו תראו מה זה משימות יומיות, שאתם באים לכאן, יש פה דיילי. אתם רואים, יש פה מלא משימות ממש קלות, להרוג מישהו עם אקדח, לחפש תיבה או אמו בוקס בלוסטרוס לגון, אז אתם לוחצים על זה, אתם רואים? אתם לוחצים על זה וזה מראה לכם איפה לחפש, ושתלחצו על זה בעצם זה יראה לכם איפה לחפש. משימות קלות ביותר, ובעצם אתם רואים שתשלימו את כל המשימות היומיות אתם תרוויחו 60 נקודות, ואתם תרוויחו את הצבע לנשקים. המשימה הבאה חברים יקרים היא להשלים משחק מלא עם החבר, עם החבר בעצם שהחזרתם. ומה זה אומר משחק מלא? אתם צריכים להגיע ממש עד הסוף, אתם לא חייבים לנצח את המשחק, אבל אתם צריכים לשחק עד סוף המשחק, שזה אומר אתם מול הקבוצה האחרונה של המשחק, ותרוויחו עוד 10 נקודות. והמשימה הזאת היא גם קלה ביותר, אתם הרי פשוט משחקים ואז עולה לכם נקודות, וסך הכל יש לכם כאן 100, כמעט 130 נקודות, חסר לנו עוד איזה 70 נקודות כדי להשיג את הגליידר. אז אם נגיע פה ל-2000 לייקים ואנשים ירשמו לערוץ עם פעמון, ייתנו בלייק וילכו עכשיו אייטם שופ וישימו קודם TI מלא מלא אנשים, אני אעלה לכם עוד חלק של המשימות שבעצם יביא לכם את הכל. זהו חברים יקרים, אוהב אתכם, ונתראה בסרטונים הבאים.